פרק י' זין. וידבר אדוני אל משה לאמור, אמור אל אלעזר בן אהרון הכהן, וירם את המחתות מבין השרפה, ואת האש זרי הלאה, כי יקדשו. את מחתות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, כי הקריבום לפני אדוני ויקדשו, ויהיו לאות לבני ישראל. ויקח אל עזר הכהן את מחתות הנחושת אשר הקריבו הסירופים וירקעום ציפוי למזבח. זיכרון לבני ישראל, למען אשר לא יקרב איש זר אשר לא מזרע אהרון הוא להקטיר כתורת לפני אדוני, ולא יהיה כקורח וכעדתו כאשר דיבר אדוני ביד משה לו. ויילונו כל עדת בני ישראל ממוחרת על משה ועל אהרון לאמור, אתם המיתם את עם אדוני. ויהי בהיקהל העדה על משה ועל אהרון, ויפנו אל אוהל מועד, והנה כיסהו הענן, וירא כבוד אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פני אוהל מועד, וידבר אדוני אל משה לאמור, הרומו מתוך העדה הזאת, ואכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש, מעל המזבח, ושים כתורת, והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם, כי יצא הקצף מלפני אדוני, החל הנגב. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם. וייתן את הקטורת, ויכפר על העם, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. ויהיו המתים במגפה 14,700, מלבד המתים על דבר קורח. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד, והמגפה נעצרה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל וקח מאיתם מטה לבית אב, מאת כל נשיאיהם לבית אבותם, 12 מטות איש את שמו תכתוב על מטהו, ואת שם אהרון תכתוב על מטה לוי, כי מטה אחד לראש בית אבותם. והנחתם באוהל מועד לפני העדות אשר יוועד לכם שמה. והיה האיש אשר אבחר בו מטהו יפרח, והשיקותי מעלי את תלונות בני ישראל אשר הם מלינים עליכם. וידבר משה אל בני ישראל, ויתנו אליו כל נשיאיהם מטה לנשיא אחד, מטה לנשיא אחד לבית אבותם, 12 מטות, ומטה אהרון בתוך מטותם. וינח משה את המטות לפני אדוני באוהל העדות. ויהי ממוחרת, ויבוא משה אל אוהל העדות, והנה פרח מטה אהרון לבית לוי, ויוצא פרח, ויצא ציץ, ויגמול שקדים. ויוצא משה את כל המטות מלפני אדוני אל כל בני ישראל, ויראו ויקחו איש מטהו. ויאמר אדוני אל משה, השבת מטה אהרון לפני העדות למשמרת לאות לבני מרי, ותכל תלונותם מעלי ולא ימותו. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, כן עשה. ויאמרו בני ישראל אל משה לאמור, הן גבענו, עבדנו כולנו, עבדנו. כל הקרב אל משכן אדוני ימות, האם תמנו לגבוה?